אותיות פרדס חנה. היום נעשה סיקור על מיני סטודיו. צבע שחור. את אלה לקחתי מהתצוגה. נפתח אותה. פה חלק, קופסה. רק שנייה. איזה סטיפת המצלמה פה. אוקיי. נפתח אותה. אוקיי. כאן מגיע לנו כבל 1.20 מטר, רגיל של החיקוי של פיץ. אוקיי, נעבור לאוזניות. בוא נראה, אולי יש פה. נשים את הקופסה בצד. ככה האוזניות נראות. אוזניות ממש יפות. כאן עשוי מאור. זה הדגם החדש. פה יש ביטס ביי דריי. יש פה מונסטר בצדדים. מברזל הפעם. פה יש ALR. חיבור שנראה ככה. אוקיי. אוזניות איכותיות פרדס חנה, חפשו אותנו בפייסבוק, בגוגל ובכללי באינטרנט. המחיר של האוזניות 135 שקלים. בקרו באתר שלנו. תודה שצפיתם.